איפה אנחנו נמצאים? ליד הכנסייה. באיזה רחוב? ברחוב הספרייה המרכזית. אכן, אנחנו בסוונסון סטריט במלבורן. יום שישי בערב. זה כמו החמישי שלנו. רחוב מגניב לאט. בואו נעשה קצת ציור ברחוב. בכל פינה אתם יכולים למצוא זמר רחוב אחר. Yes, you did. והנה ממולנו, הטראם שעוברת כמובן, והספרייה הלאומית של מלבורן, איפה שאני תמיד בא ולומד.